404 Amud 49 ברור הנצרות על פי תורת השקר של הנחש, הנצרות המתוקנת, החזיר הקשר. פרק ג'. אחד העקרונות של הנחש שווה משיח, הערום הוא שהכל אמת, שהכל אמת שווה מלכות, שווה 2 מיליון. גם השקר. זוהי נקודה הנובעת מיסוד חסידי, שהצמצום איננו כפשוטו, חס ושלום. כלומר, השם אמת נמצא בכל מקום, גם בשקר, והוא על פי דברי המזל, שהשקר תחילתו אמת, האות שין נקראת אות אמת, על מנת שיתקיים בסופו, יתברר כאמת בסופו. כתוב אמת ויציב ונכון וקיים. מה שאומרים לאחר קריאת שמע שלושה אחרית. ואם אנו עוסקים בכן, כלום ישנו כלי שיכול לשאת הפוכים יותר משקר. שנאמר שקר החן, יש אם כן בשקר וחן ברע, בחושך או במוות, שתי בחינות, מה שהשקר הוא שקר כפשוטו, ומה שהשקר איננו שקר כפשוטו, אלא דרגה יותר עליונה של אמת. ולדוגמה, אם ילד סובר ש 2 ועוד 2 הם 5, הרי הוא טועה מבחינתו. זהו שקר כפשוטו. הוא יגדל ללמד ש2 ועוד 2 הם 4. שהדעה הקודמת היא שקר. אבל אם ימשיך ללמוד ויגיע לרמתו של איינשטיין, למשל שפתי השכל הישר, ההגיון הפשוט, הוא בעצם דעות הקדומות שרכשנו בגיל צעיר, יוכל להגיע לידיעה על פי איזשהו הגיון מופלא ששתיים ועוד שתיים יכולים להיות גם 5. להלן דוגמאות יותר מלומדות, כאשר נמשיך עד אין סוף. מינוס 1/2 שווה 1 + 1 + 1. 1.5, -1.5 שווה 1 + 2 + 3. ברגע שלמד זאת, מה שהיה לפני כן מוגדר אצלו כשקר, לא קיים יותר. בגלל שאצלו 2 ועוד 2 הם כבר באמת 5, אם כי לא כפי שחשב בהתחלה. והוא על דרך מה שנאמר, ואת רוח הטמאה העביר מן הארץ, זכריה י"ג. משיח, אם כן, לא יבוא ויאמר לאנשים שכל מה שללמדתם היה שקר, אלא יראה להם כיצד באמת צדקו ולא כפי שחשבו. ועל פי העיקרון זה ניתן לברר את כל האמונות השקריות שיש בעולם הזה. הכל שאלה של פרשנות. בעניינו בפרק זה הוא ברור הרצות שעל פי המקורות עתיד החזיר לחזור בישראל. ונחלק זאת להי עניינים. 1. שבת ביום ראשון. 2. הכניסה להיריון מרוח הקודש. 3. השלוש. 4. הצלב. 5. גופו ודמו של משיח. העניין המרכזי בנצרות זה סוד דמו של ישו שמחפר על עוונות. אך עסקנו בזאת פרק ראשון ומתקשר לסוד השתי מיליון. 1. שבת ביום ראשון. היום שבו ישו קם לתחייה, וממילא אז בטלו מצוות לגביו,
על פי מסורת הנצרות, לכן הם גם חוגגים את חג הפסחא שלהם ביום ראשון. כנגדו, במוצאי שביעית, בן דוד בא. מגילה י"ז. אגב, אם נהפוך את המושג שביעית, one seven, שאז כל השנה היא שביעית מתוך השבוע השנים, בצורה עשרונית יתקבל one four two eight five seven. מה שמיוחד במספר זה 142857 שנקרא מספר סקלי, מספר עמלק שווה כתר, נראה להלן 142,857 times 1, of course, is that. But times 2 is 285,714. Add those two, it's going to be 999. 428,571, 999. 571,428, same thing, like that. It's always going to be 999. Az, l'shvi'it yesh kesher ein sof. כביכול כאשר נגיע למוצאי שביעית בסוף שבא אחר האין סוף יבוא בן דוד. אז חן in symmetry is חן with חת נון חן is 66, which is גמטריה בן דוד. מה שבא לאחר ה-999 נתן כמניין קץ עץ יהודה וראו עוד על מספר 999 בהערה 7 בפרק א', בהערה שבע, פרק ג', אוקיי וכולי. על פי הקבלה, יום ראשון הוא גם מה שנקרא יום השמיני. כנגד אמא, הנקראת רקיעה תימנעה. הרקיעה השמיני. בסוד חן, בחינת השמונה, כפי שיתבאר, והוא סוד שורש נשמת יוסף. כנודע, בחינת סתרא דמותא. והכוונה כמובן גם לעץ יוסף שווה ישו ושתי השבתות שבשמירתן תוליה ביאת המשיח ידוע. על פי גרסת הירושלמי שבת אחד. הם אם כן כנגד יום השבת יום ראשון שגם היא מאיר בשבת בפנימיותה. לכן האלף האלף השביעי, הכל בתוכו את האלף השמיני, נקרא חד חרוב בסוד המתקת והחורבן הקשור לאימה, בחינת עולם הבא. על פי קבלה, ישנן בית בחינות של שבת, שבת דבן בערב שבת ושבת דמה ביום עצמו. It's the מילוי בן and שבת of מילוי מה ביום עצמו. שתי בחינות סוד המתאבל, it is ma plus ban. Meit of L is 97, which is actually 45 plus 52. Ma plus ban. But mispar kidmi meit of L, it's triangles. In triangles, shave shabat shabat the remi. Shave yemach shemo plus ketz shave tzadik memche times 2. Semach shave egla times 13. אגב, ואחד פרטית, בין מה הבן, במן ספח גדולים, מם times בית, פלוס היי times נון, שווה 80, פלוס 3,500, יהיו 3,580, שווה משיח times 10, הוא שנאמר נוח, נוח, וכן בסוד מעלת השמונה, כפי שנאמר, אישה, כי תעזבי בילדה זכור, ותימא שבעת ימים ביום השמיני מול בשר עולתו. כלומר, יש משהו ביום השמיני שהוא מעל לתומא שבעת ימים. כפי שחוגגים את הפסח, יום א' שנקרא שבת,
שבו לא יוצאים מן הבית כפי שהיה בפסח הראשון, כפי הורה פשוט לגבי שבת, וגם היום השביעי הוא חג בחינת שבת.